אחר צהריים טובים, אולי כבר צריך להגיד ערב טוב לכולם. תודה שנשארתם ביום חם הזה, אבל היינו שעה מרתקת עכשיו עם שלמה הלל. אני לא יודעת בדיוק איך אני באה אחריו לספר סיפור אחר, אבל סיפור שחוויתי דרך הארכיונים ולא, כמעט ולא בעצמי. אז תודה לכם. תודה לשני המרצים שהדברים מרתקים, ואנחנו נוסעים מהמזרח של העולם של ארצות האסלאם למערב וכמעט לסוף מערב במורוקו. אני רוצה להודות גם כן לפרופסור חיים סעדון על ההזמנה, ובעיקר, או גם כן נוסף, לאיילת אלאל כהן אורגד שעזרה בכל ההיבטים הטכניים, כמה סריקות, בעיות, כמובן, ברגע האחרון המדפסת שלי לא עבדה, אז הבאתי להדפיס ועוד. ההזמנה הזו לדבר עליהן כזז בן אתר ופעילותה למען העלייה, פתחה בפניי כיוון חדש לגמרי במחקר מתמשך כבר שנים על האישה המדהימה הזו. כעת אני באמצע מחקר מקיף יותר על הקשרי היהודים בארצות הברית, ואז ראיתי בכלל אנחנו צריכים לשאול את השאלה על הקשרים בין יהודי ארצות הברית ליהודי המגרב, ליהודי צפון אפריקה ומורוקו בפרט. כשהתחלתי הזמינו אותי, אמרתי, טוב, לא עסקתי עם זה, אבל כל כך עסקתי כל כך הרבה היבטים בחייה, יהיה אתגר חדש. האתגר הזה כבר הלך ותפח, להרבה יותר מורכב ומסועף ממה שציפיתי, אבל גם מרתק מאוד וסוחב. וסוחב ובעצם נותן מבט נוסף ומקרין אור על הנושא שלי, של הקשרים בינה לבין יהודי מורוקו לבין יהודי ארצות הברית בכלל. אז לכך אני מודה על ההזמנה, וכתוצאה מכל התהליך הזה בחודשים האחרונים, תבינו שאני לא נותנת לכם סיכום של מחקר מוגמר כאורלי, או חוויות אישיות במבט, פרספקטיבה של שנים של עיבוד הנושא, אלא מה שנקרא work in progress, עבודה לא סופית, שאני עדיין מנסה להבין אותו, לאסוף אותו ולהבין את המהלך. מה שברור לי, שאני לא קראתי להרצאה פעילותה הציונית. כי השאלה האם כל פעילות למען העולים ולמען העלייה, היא ציונות, ובעצם מה ההגדרה, מיהו ציונות ומה הציונות, כן? אפשר להגיד כל דבר שקשור לארץ ישראל ומדינת ישראל ציונות. אפשר להסתכל גם על הפעילות, לעזור ליהודים באשר הם, לפי הצרכים והדרישות. ואז יש לנו את השאלה, השאלה עלתה עם העלייה ההמונית מברית המועצות, ומברית המועצות לשעבר, האם כולם ציונים? אז יש ההבחנה, ואפשר גם לשאול מה זה משנה. היהודים מגיעים ארצה, אז הם מגיעים ארצה. עם פעילות במטרות ציוניות, מדיניות מוצהרות, או ממטרות הומניטריות אחרות, האם זה משנה או לא? אבל השאלות עולות. והשאלות עולות גם במסגרת הארגונים בהם הפעילים עבדו. אז לכן אלה השאלות שהיו לי ברקע או שנוצרו במהלך המחקר ונראה איך הם באים לידי ביטוי. אני פגשתי במרכאות את הלן כזז בן אתר לראשונה לפני כמעט 40 שנה. ואם אורלי אמרה שההרצאה שלה יצאה מעבודת ה-MA, גם לי רק יש הפרש של איזה 40 שנה ביניהם, כן? זה היה במסגרת ה-MA שלי, שעבדתי על יהודי צפון אפריקה בתקופת מלחמת העולם השנייה,
וזה בערך שנה, כמעט שנה, פחות משנה לאחר פטירתה של הלן קזז בנתה, או שנתיים אחרי שהיא הפקידה את הארכיון הפרטי שלה, קרטונים על גבי קרטונים עם מאות תיקים, בידי הארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי בגבעת רם. החומר היה נמצא, אבל בעצם טרם נבדק, טרם נותק. היו כמה שהזכירו, פרופסור מיכאל ביטבול אמר, והיא פעלה והארכיון טרם נבדק. היה יצחק גרשון מיד טבנקן, כן? שכתב איזו סקירה קצרה מה יש שם, אבל בעצם לא המשיך. אז מהמפגש הראשון, האישה הזאת מאוד הקסימה אותי. מה מביא אישה מעמד הבינוני למעלה, כן? אישה מהחברה האליטה של יהדות מרוקו, לעסוק בפליטים, בעצם להקדיש את חייה, בוקר, צהריים וערב, ובקושי כמה שעות שינה, לנושא הפליטים האירופאים שברחו מאירופה הנאצית למרוקו. למה למרוקו? דווקא כי יש חוף באוקיינוס האטלנטי, ומשם היו עדיין ספינות ששטו לצפון אמריקה ודרומה, כן? בניסיון לברוח. איך היא, בתור אישה, פעלה בשטח גברי? עם השלטונות של מרוקו, של קזבלנקה, אחר כך של מרוקו בכלל, עם הארגונים היהודים בניהולם של גברים, עם ראשי הקהילה הגבריים, כן? איך היא הצליחה להניע את כולם, ויותר חשוב, ליצור אווירה וליצור שיתוף פעולה בין כל הגורמים, ש... היו גם בימי המלחמה, גם עם המצוקה של אירופה הנאצית, גם עם השאלה הבוערת של הפליטים, הארגונים שהיו מסוכסכים אחד עם השני, לפעמים סכסוכים שמנעו פעילות יעילה. אני טוענת שהיא בתור אישה יכלה לנצל את מעמדה בפנים ובחוץ וליצור את השיתוף הפעולה הזאת. להיות גמישה איפה שצריך להיות גמישה, ולעמוד על דעתה ועל דרישותיה. אז כך שיש בהחלט אישה, נאה דורש, נאה מקיים. מסתבר שהקרטונים על פעילותה בשנות ה-40, הם רק חלק מפעילותה, ויש שם מעט מאוד על אישיותה. אותי עניין לא רק הפעילות, אלא גם האישה שעמדה מאחורי ולפני המעשים. כפי שנראה בהמשך, האישה המדהימה הזו היא עקבית לאור חייה. מה שכיוון אותה, יעדיה, היה טובתם של היהודים. ולא רק היהודים, כי הייתה פעילה גם בצלב האדום בשלב מסוים, היא עזרה לפליטים, לא רק יהודים, גם אחרים שברחו למרוקו. אז כך גם אנחנו מתקשרים לשאלות ששאלתי בהתחלה, האם הדאגה העמוקה והאכפתיות האינסופית הוא מה שהניע את הפעילות למען העולים ולמען עליית היהודים ארצה, או מטרות ציוניות מוצהרות? וכפי ש... מתחילים להבין, מתוך ההיכרות עד עכשיו עם הפעילות שלה, אני נוטה להבין, זה היעדים ההומניטריים לדאגת לטובת היהודים, לא שהיא נגדה לציונות, אבל זה לא מה שהיה בראש מעייניה. עם כל הקרטונים של חומר שם, על הפעילות בשנות ה-40, כפי שאמרתי, זה משקף רק חלק מהפעילות שלה. על שנות גידולה ידוע מעט. ומסתבר שכל החומר, או כמעט כל החומר, שקשור להרצאה הזו על פעילותה למען העלייה, לא כאן בארכיון הציוני. עם ההזמנה אמרתי, טוב,
כבר עברתי פעם, עברתי פעמיים על חומר שיש כאן. נבוא עוד פעם עם המחשוב, נתגלה חומר נוסף, יש תוספות, יש ארכיונים נוספים שנתרמו לארכיון הציוני, יש תיקים אחרים שנפתחים. באתי שוב, ישבתי בבית לעשות חיפוש, אלן קזז בנתן, עברית אפס. עשיתי, ניסיתי עם כל האפשריות של השם, עשיתי באנגלית, יש תיק נייר אחד על פעילותה בתוך ארגון של יוצאי מרוקו בפריז ב-1960 ומשהו. טוב, התחלתי לחפש, אתה יודע, הם מחפשים, אז לא לפי השם, בואו נתחיל לחפש, אני יודעת איפה שהייתה פעילה וכו'. בגדול, בערך תראו כאן במצגת כל מה שנמצא בארכיון הציוני, שזה בערך 3 קופיות, כן? בסדר, מתחילים לעבוד, מתחילים לחפש. רוב החומר מסתבר בעת מסירת החומר הוא 2 משלוחים. משלוח אחד לארכיון הציוני, לארכיון לתודות העם היהודי, לפעילות עם הפליטים בשנות ה-40, ומשלוח אחר שהגיעו, שהם מסרו לג'וינט. עכשיו, בג'וינט יש, היא הייתה, כפי ששמענו בהקדמה, ואני עוד אפרט, הייתה נציגת הג'וינט. אז הגיוני שיהיה הצד השני של החומר שם, אבל רק חלק. הג'וינט, לשמחתי הרבה ולשמחת כולם, מתחילים קצת יותר להתארגן וקצת יותר ממוחשב וקצת יותר זמינים לקהל החוקרים ולקהל הרחב. אז שם בעצם האכסניה של רוב הדברים שאני צריכה. קודם כל, עצם הגילוי שלא כאן הבית כבר אומר בעיניי דרשני. אז בואו נתחיל, מי או אישה? כפי שאמרתי, מעניין אותי מי האישה. קיימת תיאורים רבים על עבודתה, דרך התיעוד של מה שהיא עשתה, אבל מי היא בכלל? אחת העדויות המעטות הוא מה שנכתב בידי סוניה לוין, אישה מארגון נשים ציונים הדסה, שנשלחה לצפון אפריקה והייתה עובדת באונרה, הארגון הבינלאומי לסיוע וסעד לפליטים, שדרך אגב נוסד בצפון אפריקה לפני הפלישה לאירופה, והיה בעצם צפון אפריקה היה שתי ניסיון של הרבה דברים במלחמת העולם הראשונה, ביניהם גם מה לעשות, גם בבחינת הצבא, בבחינת השלטונות. והיא כתבה, זכיתי להיפגש עם אדם בן אתר. היא אישה מדהימה, נמוכת קומה, שמנמונת וברק חיונית ומתמוצץ בעיניה השחורות. אני מדלגת. אף כי במקצועה היא עורכת דין מצליחה, ועוד אעריך את זה, בפועל היא משמשת כעובדת סוציאלית מבינה ואנושית ביותר. עומק התעניינותה, הכנות שלה, יושרה, ניכרים בחוד דרכי התנהלותה. וסוניה מסכמת, ההיכרות עימה הייתה אכן בגדר זכות אמיתית. עם הערות קצרות במכתבים ודוחות הדברים חוזרים. דוקטור ג'וסף שוורץ, שכיהן בשנות המלחמה כמנהל המטה האירופאי של הג'וינט, American Jewish Joint Distribution Committee, ארגון גג של סיוע יהודי, של יהודי אמריקה, הוא ידע להעריך את התרומה וכתב, היא אישה נמרצת ביותר, מסורה, בעלת כושר ניהול מפותח ומשוכלל ביותר. ומרוצת השנים, כפי שנראה, הוא פנה אליה שוב ושוב, כשהוא סיים את תפקידו בג'וינט ועבר לעבוד במגבית היהודית המאוחדת בארצות הברית, וכשהלן קזז בנתר גם כן עזבה את הג'וינט. נוסף על העדויות אלה והמשפטים הקצרים, אלי חסר, הצלחתי לאתר את חתנה, הרופא דוקטור סרג' לפידוס בפריז, והוא שלח לי את הביוגרפיה שהוא כתב עליה,
אחרי מותה, בעיקר בשביל בני המשפחה, 84 עמודים, כולל מעט מסמכים, תמונות וכו'. שנתיים לאחר מכן הייתי בפריז לכנס, הצלחתי גם לדבר איתו ולשבת איתו שעות בביתו בפרוורי פריז. היה חוויה אדירה, כי כל מיני דברים שאני הסקתי, או מתוך כל מיני פיסות מידע אקראיים, ניסיתי לרקום יחד, יכולתי לאושש איתו לשמוע שלא רק הכיוון שלי הייתה נכון, הכיוון היה נכון, אלא גם מעבר לכך. אחד הדברים שבולטו, שבהיותה אלמנה, נתן לה איזשהו חופש יתר לעבוד, לפעול בתוך הקהילה, כי אמנם היא שעבה חלק ממעמדה, מבעלה ומאבא שלה, בכל אופן היא הייתה אישה חופשייה בשתי הפעולות שלה. גם היא הייתה מאוד מסורה לעבודתה שבאה על חשבון המשפחה, וגם זה אנחנו נראה. אז אז אני ממנו שאפתי הרבה, כן. היא בעצמה בן אתר או גזץ? היא, תן לי עוד שתי משפטים ואני, אוקיי? אז אני בניסיונות רבים לאתר אנשים, אני אשמח מאוד אם מישהו מכם או מישהו שמכיר, שמישהו שהכיר אותה, היא סייעה לאלפים, אבל אלפים על גבי אלפים, גם פליטים שעברו דרך מרוקו והמשיכו מערבה מעבר לים, גם יהודים במרוקו בלוב. אני, וזה לא ההרצאה הראשונה עליה, זה ההרצאה הראשונה, הפעילות העלייה, אבל לא עליה, הצלחתי בעשרות מעמדות להכיר אחד שזכר בתור ילד קטן שאבא שלו דיבר עליו, שזה מדהים בפני עצמה, כמה שהיא הייתה דינמית ופלטנית, אבל בהחלט לא הבליטה את עצמה. אם כן, מי היא? וכאן אני מגיעה, כן? הלן קזז בן אתר, או נלי, לפי בני המשפחה והחברים, נמנית עם השכבה האליטה הפרנקופונית המערבים בשכבה הבינונית העליונה של החברה היהודית במרוקו. ויש לראות את כל פעילותה על רקע זה. וכאן אני חייב חובה לירון צור על ספרו הפורץ דרך ומאמריו הרבים, שמדבר על החברה המגזרית של יהודי צפון אפריקה, לפי הגדרתו, והספר על קהילה קרויה יהודי מרוקו והלאומיות 1943 עד 1954, בדיוק אותה תקופה שאני מדברת. הוא ממקד את הפעילות של המנהיגים, ובתוכם גם הלן קזז בן אתר, אבל יש לו כמה תובנות מאוד מאוד חשובות, לא רק לגבי השכבה הזאת, אלא לגבי בן אתר עצמה. והוא כותב שהלן קזז בן אתר, אחת הדמויות הבולטות ביותר במחנה הרפורמיסטית הלאומיים היהודים במרוקו, והוסיף במקום אחר, הפרו-ציוניים. ויש לבחון את פעילותה גם על הרקע החברתי הזאת של החברה המגזרית. רחל הלן קזז נודע בטנג'יר ב-27 לאוקטובר 1898, השנייה מבין חמישה ילדים של מרים נהון ועמרם קזז, איש העסקים באיו טנג'יר וסגן קונסול של ברזיל, תפקיד שיהודים רבים מלאו את התפקידים של קונסולים וסגני קונסולים. נלי קזז בן אתר למדה בבית ספר לבנות של קיח, כהן ישראל חברים בטנג'יר, ובשנת 1917 עברה המשפחה לקזבלנקה, היא תוססת ומתפתחת באותם הימים. ושם היא למדה בליסי, וסיימה וקיבלה את התעודה הבקלוריאט, שהייתה בין היהודיות המעטות, אם לא
בין הראשונות שקיבלה את התעודה. בגיל ב-1920 היא התחתנה, גם כן עם מישהו מאותה שכבת אליטה פרנקופונית, מויזי או משה בן עטר. ברוב המכתבים היא תמיד שמרה על שתי השמות, כן, קזז בן עטר. אז קזז מהבית ובן עטר לאחר כך, כן? והוא היה גם אחד המנהיגים של הקהילה. נולדו להם שלושה ילדים, בת שנפטרה ממש קטנה, בת שנייה שלמדה ונהיית רופאה, והיא אשתו של זה שראיינתי אותו, שכתב את הביוגרפיה שלה, ובן שגם הוא נפטר צעיר בגיל 39. לאחר פטירת הבת הבכורה, היא חזרה ללימודים ולמדה משפטים, לרוב בהתכתבות, כן, בבורדו, וזכתה לרישיון ולעבוד כעורכת דין האישה הראשונה במרוקו, ובוודאי האישה היהודיה הראשונה במרוקו. ובזה, בלי שהיא יצאה לפרוץ גבולות, כן, ובוודאי לא הייתה מגדירה את עצמה כפמיניסטית, היא עשתה מה שצריך לעשות. וזה לא שהיא חיפשה לפרוץ גבולות, פשוט לא היו לה גבולות, כן? זה היה חשוב, היא יצאה ועשתה את זה. יחד עם זה, היא הייתה דוגמה טובה של הפעילות בתור אישה צעירה של נשים באותו חברה. היא הייתה פעילה מאוד בארגוני סעד של הקהילה, למען האימהות ותלמידים, לגוט על הלי, למתנל, לעד סקולר, זאת אומרת, פעילות של כל חברותיה. סביב 1935-36, אין לנו תיעוד, כן? היא הייתה בין המייסדות של סניף ויצו במרוקו, והייתה לנשיאה הראשונה. אך קשה להעריך עד כמה הייתה זו מתוך מטרות ציוניות דווקא, או מתוך מטרות להתחבר לרשת נשים כמוהו במישור הבינלאומי, או בעיקר בזירה האירופאית. כן? רצתה לעזור ליהודים, הפעם בארץ ישראל. שוב, אני לא מגדירה אותה בציונית, אבל היא בוודאי לא הייתה אנטי-ציונית. יהודים בארץ ישראל גם באותו זמן היו צריכים את העזרה. כן? מעט מאוד תיעוד, או זה התיעוד בעצם היחיד חוץ מהביוגרפיה, שמצאתי על ויצו לפני מלחמת העולם השנייה. ואנחנו רואים בדוח הזה מהכנס העולמי התשיעי של ויצו ב-1937, חוברת שיצאו, שרואים שבמרוקו אין חברים עד 1935-36, 80, אחר כך 100, וזה מה שאנחנו יודעים. בתוך הארכיון שלה, בתוך הניירות, יש שני כרטיסים שהם הזמנות להרצאות שהיא נשאה על ויצו ועל עבודה של ויצו ועל נשות ויצו. אבל אם תשימו לב, ההרצאות האלה ניתנו במסגרת פעילות של בוגרי כי"ח. כן? אז אני שוב, יש השילוב של הדברים. לאחר נפילת צרפת לידי הנאצים, היא התנדבה לצלב האדום. וביולי 1940, בתפקידה בצלב האדום, בהתנדבות בצלב האדום, היא פגשה פליטים שבאו מאירופה. יש כמה חוקרים שאומרים, אז נפתחו עיניה והבינה שיש פליטים וצריך לעזור להם. זה לא בדיוק נכון. כי הייתה בקשר עם נשות ויצו גם לפני המלחמה, גם בסוף שנות ה-30 ו-39 בתחילת ה-40. במיוחד עם גברת אירלך שהייתה בין ראשי ויצו בצרפת. וכל הזמן היא התעדכנה על המצב ומה שצריך לעשות, גם דרך טנג'יר, שהרבה פליטים כבר הגיעו לטנג'יר, עיר בינלאומית.
אז אבל אלה הפליטים הראשונים שהיא פגשה, שהגיעו, שהיא יכלה בפועל לעזור להם, ולא רק לתמוך או לשלוח כסף שאין לי תיעוד שהיא עשתה, כי הכסף היא השקיעה בפעילות במרוקו עצמה. ומהספינה הראשונה של פליטים, היא פיתחה ועדה לסיוע לפליטים, ועל הפעילות הזאת, אני כתבתי, אחרים כתבו, ואני לא רוצה להרחיב כאן. מה שחשוב זה שתי עובדות. ב-1940, באוגוסט 1940, כחודש לאחר הפגישה הזאת, היא התחילה לפנות לכל אחד לכסף, כי זה היה מעבר ליכולתה ולעבר ליכולות של, של הקהילה בקזבלנקה, שהיה קהילה שקלטה יהודים שיצאו כבר 10 שנים במשך כל העיירות הקטנים במרוקו. הקהילה פשוט קרסה עוד לפני המלחמה, עם המלחמה, עם הגזרות הכלכליים עוד יותר, ועוד להוסיף על זה אלפי פליטים לא יכלה. היא התחילה לכתוב לכולם, והיא יצרה קשר עם הג'וינט, והג'וינט התחילה לשלוח כסף, ולאט לאט היא נהיית הנציגה של הג'וינט, היא הפכה להיות נציגה של הג'וינט, בכתובת של הג'וינט. אחרי המלחמה והפליטים, ופחות או יותר אף אחד מהפליטים לא נשאר, היא הסבת יעדיה ויעדי הג'וינט מהפליטים ליהודים המקומיים, כן? ומהיהודים המקומיים היא הרחיב את הפעילות מעבר למורוקו, גם לאלג'יריה, טוניסיה ולוב. אז כך היא פעלה גם לשקם בתי ספר סוקיה, לעבוד עם אורט, להכשרה מקצועית של הנערים, לעבוד עם עוזי ואחרים לתת שירותי בריאות, כן? וגם עם הסוכנות היהודית, שלמרות שעם התפיסה אנחנו יכולים להביא מהחינוך של קיח והשכבה והמעמד שלה, היא לא... הגירה החוצה, זה לא היה פתרון. הפתרון להטיב את המצב ולהשאיר את היהודים במקומותיהם, כן? אם אני מדלקת קצת, עם הפרעות שהיו במרוקו ובלוב, היא הבינה שלהישאר במקום זה לא הפתרון. היא יצרה קשר עם קיח לגבי הגירה, ובעצם הנמען העיקרי היה הסוכנות היהודית והתנועה הציונית. אז כך שהיא עברה תהליך כדי לעזור ליהודים, צריך לעזור להם לעלות. שוב, זה הפוך מהסיפורים שאנחנו בדיוק שמענו את הסיפורים המרתקים משלמה הלל, שזה דומה אבל מאוד שונה, כן? כי היא עזרה להם בכל מה שצריך. הסכמים עם הסוכנות היהודית, שהג'וינט מימן את הצד ההומני, הטיפול בעולים לפני עלייתם, זאת אומרת, הנסיעה למקום האיסוף, מזון, דיור, מסגרות חינוך, מה שצריך עד העלייה, ומשם הסוכנות היהודית ואחר כך מדינה ישראל. הפעילות הזאת, אבל שוב, בתהליך שהגיע, זה לא ככה פרעות ולמחורה. בין סוף המלחמה, 1945 עד 1949, היא הייתה הכתובת, קודם כל של הג'וינט, ובכל ארגון, בכל כנס, היא זאת שיצגה את צפון אפריקה, ועמדה על הבעיות של יהודי צפון אפריקה, על המצוקות. כל הזמן, כמובן, במטרה להגדיל את התקציבים. היא כתבה הודעות לעיתונות היהודית האמריקאית, כדי שיתרמו, שילחצו, כי הג'וינט היה ארגון גג, צריך את ההסכמה של הזרמת הכסף דרך צינורות, שאני לא אראה אתכם עם כל המערכת המסועפת של הזרימת הכספים, כן? אז יש כאן, ואם תשימו לב גם כן, חוץ מאיזו מזכירה אחורה, היא לאור כל הזמן האישה היחידה, כן, בין גברים. אבל זה לא הפריע לה, היא עשתה מה שצריך לעשות, כן?
לאחר פרישתה מהמגבית, אותו דוקטור ג'וסף שוורץ הזמין אותה למסע הרצאות בארצות הברית, כן, מחוף עד חוף, שלושה חודשים פעמיים ב-1953-54, כדי לעורר את יהודי ארצות הברית לצרכים. לעניין איך היא הציגו אותה בתור הגיבורה, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה וכולי, ואיך שהציעה לפליטים, אבל מעשה הודעות אחרי הודעות מדברים על המצוקה ועל הצורך לממן את העלייה. זה כבר 53, זה עברה את התהפוכה, ועל ההזמנה לעשות המחקר, מיני מחקר הזה, בעצם זה היה תמוע, כן? שהיא כל כך בתפיסה שקיח להישאר במקום, וכל הכתבות דיברו על עלייה. אז עכשיו, תודות לכם, אני מבינה, או מסתכלת אחרת על הפעילות שלה, כן? ואנחנו רואים כאן כבר ב-1953, ישראל הוא התקווה היחידה של יהודי צפון אפריקה. כך היא הייתה מאוד פעילה לדחוף יותר ויותר כל הזמן לתקציבים, לשפר את המצב של יהודי צפון אפריקה, יהודי מרוקו, וכאן גיליתי שלפני שנתיים בערך, שנה וחצי, אוסף של השליח ינאי אבידוב, הוא עבר לספרייה, ינאי אבידוב עבר לספרייה לאומית, ואפילו באינטרנט אפשר לראות מאות צילומים של 1949-50-51 בצפון אפריקה. בזכות הג'וינט, כן, הרבה מחלות והמצב של היהודים הלך ולהשתפר, ובהמשך בעצם הטיפול הרפואי היה על מנת לעלות יהודים בריאים, או לפחות ללא מחלות מדבקות, לישראל. וכך אנחנו רואים את התמונות שהובאו לישראל לאחר העלייה. הפעילות הראשונית המסיבית למען העלייה היה בלוב. בלוב, כמו הפרעות במרוקו ב-48, היו מאוד קטלניות, מה עוד הבריטים יצאו, כן, וידעו שמכריזים על עצמאות ב-1953 עם שלטון מאוד, מאוד לאומני, ולא היו הרבה תקוות. רקמו קשרים מאוד אדוקים בין ברוך דובדבני, שבאותו זמן היה מנהל אגף העלייה ברומא, שלוב היה קודם חלק מהמושבה האיטלקית, כן? ואחר כך הוא היה קצין העלייה בלוב עצמה. ויש כאן פנייה של ראשי הקהילה אל בן עטר על חלוקת התפקידים והמימון, שכמובן התשובה הייתה כל טוב ויפה, אבל לא בתקציב הזה, שוב המסע לתקציבי. מאוד קשה למצוא חומר, ודווקא להרצאה הזו חיפשתי חומר איורי עד כמה שאפשר, והיה נורא מעניין, כן, שאנחנו רואים אותה כאן, כן, אחד המקומות שאנחנו רואים את האישה הנמוכה, השמנמנה, עם העיניים הנוצצות. תודות לעבודה שלה, דווקא יצא עיתון של בני עקיבא בלוב, כן, חיינו, חצי או שני שליש איטלקית עברית, ובה כתבה שהופיע חודשיים אחר כך בדוח של, בפרסום של הג'וינט, על בית לחולים ולילדים וסקנים שהקימו חדש במרוקו, בטריפולי, כן? שמשם בעצם במטרה להבריא את היהודים לקראת עלייה. ושם הכירו בה וקראו את הבית הזה על שמה. השליחים סיירו במרוקו, בכפרים שדרום מרוקו, כן? וכאן ראו את המצוקה, השליחים שלא היו מילידי המקום, היו מזועזעים במראות, וזה משהו לגמרי זר להם. נכון, זה היה זר להלן קזז בן עטר, זה לא היה החיים שלה בסלונים של קזבלנקה. יחד עם זה, בתקופת המלחמה היא נסעה בלי חרף למחנות העבודה ולמקומות האחרים בהם הפליטים היו, אז היא הכירה את המצוקה.
אז יש טוענים של מי היוזמה. כמובן, יני אבודוב אמר, אנחנו יזמנו פינוי הכפרים הנידחים בדרום מרוקו, איפה שירון צור מסיק את המסקנה, דווקא היוזמה באה מהג'וינט בראש ובראשונה מהלן קזז בן עטר, כי המצוקה שם הייתה כל כך נוראה, ששם הדרכים לעזור. אז אני מקצרת כאן עם ההבדלים, עם הציטוטים, כן? ואנחנו מגיעים לשלב שבדקתי ארכיונים שונים של הג'וינט ושל הפעילים העיקריים שהיו בג'וינט שנמצא בארכיון היהודי אמריקאי בסינסינטי. ויש לנו כאן, אז סוף הסיפור בבחינת ההרצאה הזו הוא למעשה העלייה המסיבית, אנחנו עדיין קשה לקרוא לזה העלייה המונית, אבל העלייה של אלפים שהגיעו ב-1950, 1951, 1952, כבר יש הסלקציה בארץ והמצב קצת התאזן במרוקו, אבל אז יש בעיה ארגוני, כן? יש תקציב של הג'וינט, אבל אין ניצול כי אין עולים. אז בעצם בהעלת או בעידוד העלייה של יהודים מכפרים בהרי האטלס, משיגים כמה מטרות. בבחינת הלן קזז בן עטר והג'וינט, מטיבים להם, משפרים את המצב היום ונורא, כן? מצד הגורמים הישראלים והציוניים, יש כאן המאגר של האנשים לעלות, למלא את הניצול של הכסף. נכון, לא רצו לעלות אותם מיד, מאותם הסיבות שאנחנו שמענו, אבל יש תקציבים. אז הביאו אותם למחנות, ולא היו שם יום-יומיים, כפי שתכננו, היו שם חודשים, כן? עד שלאט לאט התחילו לעלות. אז כאן יש לנו את העלייה, שאז גם ירד, עד לקראת העצמאות של מרוקו ב-1956, מה ששוב עלה את המצוקה עכשיו יותר המתח הפוליטי והכלכלי, שבעצם ירדו המחיצות של מדיניות הסלקציה. כן? אז אני מסיימת את, או מקצרת את ההרצאה, כן, לכותרת של חתנה כתב על נלי בן עטר, כן, שהיא הייתה הכותרת שהיא כתבה, הלן קזז בן עטר, אישה של נחישות, אישה של לב ואישה של אומץ. ובין אם תאומה למען העולים ולמען העלייה ממניעים יהודים הומניים לבין מניעים ציוניים, שורה התחתונה לא בטוחה שזה משנה. הגיעו לכאן אלפי יהודים, פינוי הקהילה היהודית כמעט לגמרי מלוב, עלייה מסיבית מיהודי צפון אפריקה, והם איתנו היום, ואני אשמח להכיר מישהו שמכיר אותה. תודה רבה.